ביום שלישי הבא, יום הזיכרון לשואה ולגבורה, אלפי שורדי שואה ישמעו את הצפירה בבית, לבד. עמותת עמך מספקת סיוע נפשי וחברתי לניצולים ולניצולות, מתמודדת בשבועות הבידוד עם אתגר לצאת דופן, קשר יומיומי, טיפול מרחוק, ובעיקר לייצר את התחושה שרואים אותם, חושבים עליהם וזוכרים. זה גם מה שהניע את היוזמה בשיתוף עם יוזמת זיכרון בסלון למחווה ציבורית. כולנו נעמוד עם שלט בצפירה, זוכרים מקרוב, מחבקים מרחוק. נדרתי הנדר לזכור את הכל. במועדון עמך רחובות מנסים למצוא חלופות לניצולי השואה ביום הזיכרון בשבוע הבא. כי מכם למדנו, לזכור ולא לשכוח. אנחנו אמנם מלווים את הניצולים בבית, אבל לכאן הם לא יוכלו להגיע. השנה הרגלנו להגיע אליהם. במועדון בנתניה של עמך מכינים מכתב ועציץ לכל חבר. הכל כדי ששורדי השואה, עליהם כמו עלינו, נכפה בידוד, לא ירגישו לבד. עד כמה זה חסר לך עכשיו? לא. המון חסר לי. עמך הזאת מניחה לנו את החיים. יש שם אנרגיות, כל כך אתה נכנס, אתה מרגיש את האור. רבקה הייתה בת שש כשאבא שלה נרצח בטרנסילבניה. אחד החללים אמר, עשירי, מי שיהיה עשירי, אני יורה בו. לצערנו, באבא שלי היה העשירי. שרגא איבד את אבא שלו במחנות כשהוא היה בן 15. הוא זוכר הכל, הוא גם כתב את הכל בספר, אבל הוא מסביר שהוא למד להיות חזק ולא לחשוב על זה כמעט. אני מנותק מכל הדברים האלה בחלום, אבל אני יודע שזה היה, ועד היום הזה קשה לי להאמין שזה היה בכלל. שרגא היום בן 91, הוא מצייר בבית, ולמרות שחסרות לו הפעילויות של מועדון עמך, המקהלה והחוגים, הוא למד די מהר לתפעל את הזום. אף פעם לא סיפרתי את הסיפור שלי בזום, אבל אף פעם שנה זה יהיה, ואני חושב, זה יהיה משהו שונה. יש עלייה גם במספר המטופלים שמביעים קושי מאוד גדול, אם זה החרפה של הדיכאון, החרפה של הפוסט-טראומה. רשת התמיכה החברתית והנפשית של עמותת עמך נפגעה קשה מהקורונה. הם מנסים לתחזק אותה בתנאים לא פשוטים. העיקר ככה להיות איתם ביחד ולעזור להם לעבור את הימים האלה. מאוד היה לנו חשוב איך ממשיכים בכל זאת את המסורת ככל שניתן, גם אם זה מרחוק. איך נותנים להם להרגיש עטופים, גם אם זה מרחוק. זה מה שהניע אותם ליזום את המחווה. המחווה שלנו, הציבור, בצפירה של יום השואה. אנחנו קוראים לכל עם ישראל לצאת ביום השואה למרפסות ולהכין שלט שעליו יהיה כתוב זוכרים מקרוב, מחבקים מרחוק. ככה אנחנו ניתן להם להרגיש שהם לא לבד, שאנחנו איתם. איזה עם אנחנו, ואנחנו באמת ערבים זה לזה. בזמן שהייתי בשואה אף פעם לא חשבתי ולא עלה על דעתי שאני אמור. זה אחד התרופות שיכולה גם להיום זה טוב. ואולי המסר הזה הוא החיסון החשוב מכולם. אנחנו איתם בלב. חודש אחרי הטלת הגבלות